באנו לשחק יותר, אתה באת לחתונה, שמעת? אפשר לקבל לילה אחד לחשוב לפני שאני מחליט עם מי אני נתקע באותה מיטה כל החיים שלי? תפסיקו לשדך אותי לכל הסכנים האלה! אני לא בא, אני בא למשוך אותה מהשיער. אז אולי פשוט תיתנו לו להתחתן עם מי שמצא וזהו? הוא אף פעם לא יהיה שלך. איך אני אראה לה את הדרך אם אני בעצמי לא יודעת אותה? ואל תחזור אם אתה לא חוזר בשביל להישאר.